אתמול דיברתי עם הרב לזר, הרב של רוסיה. אמר לי איזה רעיון יפה. הוא אומר, ברוסיה לא קוראים ברית המועצות. קוראים SSSR. זה ראשי תיבות של ברית המועצות. למה היא נפקא מינה? אז הוא אומר, מצרים בגימטריה, 380, תעשו חשבון, תראו. אותו דבר, זה. זה מחבר אותנו לשיחה שאמר הרבי מחב"ד, שיציאת היהודים מרוסיה בדורנו זה כמו יציאת מצרים. והחובה עלינו להתבונן במציאות שקורה בדורנו, כאילו אנחנו יוצאים ממצרים. זאת המצווה של חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. אל תגיד רק מצרים של פעם ההיא ליד הנילוס, אלא כל אומה שמצרה לישראל, כל גלות, כל יציאה מהגלות ועלייה לארץ ישראל, זה ממש מבחינת יציאת מצרים. אם אדם מרחיב את המבט ככה ומסתכל על החיים בעיניים האלה, אז יש לו באמת הרבה מה לספר על יציאת מצרים, ובאמת ככה הלכה. הלכה אומרת שאדם צריך לספר, כך אומרת הגמרא, לא רק על מה שהיה ביציאת מצרים, אלא גם היציאה של דורנו. לא יאמר חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את בני ישראל מארצות צפון ומכל הארצות, שזה המשך של אותו דבר. לא רק היציאה הפיזית, גם היציאה הרוחנית. כתוב ברש"י מביא, שכמו מתן תורה שהיה, גם זה יחזור לנו. הערה גדולה של הקדוש ברוך הוא. יהי רצון נזכה לראות עין בעין במהרה בימינו אמן.